אני נמצא בביתן של חברת אשלי קול, יש להם מוצר שנקרא הליקס. זהו צמיג אופנתי, שממנו יוצאים זוג אוזניות. להדגים לנו עכשיו כיצד היא מוציאה את האוזניות. נשלפות מתוך הצמיג האופנתי. יש להם אגב noise reduction, תמיכה בבלוטוף 4.1, והנה. המחיר הוא $199, כאשר קיימת גם גרסה בזהב, שעולה $299. אני נמצא בביתן של אקוסטיק ארט, יש להם רמקול כיווני שנקרא A, כן, A, האות הראשונה באלף בית האנגלי. זהו רמקול עם 200 דרייברים שמתומחר ב-$1,000. מה שמיוחד בו כל כך זה העובי. בדרך כלל רמקולים כיווניים הם מאוד גדולים. זה כל כך דק שאפשר לשים אותו בתצורות יותר פופולריות, כמו בבית, ספרייה עירונית, תחשבו מוזיאון שאתם נמצאים מול התמונה ורק אתם שומעים את ההסבר. נעשה הדגמה מהירה עם המוזיקה, שימו לב שאנחנו לא שומעים את המוזיקה, אבל כאשר אנחנו נעמוד מול הרמקול, שומעים? נעבור הצידה ולא שומעים. $1,000, כאשר המשלוח הראשון יוצא לרוכשים המאושרים עוד חודש. חברת אקוסטיק ארטס עם ה-A. גם לכם נמאס להתעורר עם שעון מעורר בטלפון? חברת סנסורווייק, שהיא פרויקט שקם מקיקסטארטרס, הוציאה שעון מעורר. איך השעון המיוחד הזה מאיר אתכם? על ידי קפסולות של ריח. יש לכם ריח של קפה, ריח של ורדים, ריח של קרואסון. ככה נראית הקפסולה. סך הכל שולפים אותה. שמים את הריח החביב עליכם. ומסתבר שיש גם כיווניות. ומאחורה, בשעה היהודה, יש פן שעובד, מכניס אוויר ומפזר את הריח. $109, כאשר כל קפסולה כזאת של ריח תספיק ל-30 פעמים של הערות, 30 בקרים. המוצר הולך להיות זמין החל מיוני הקרוב. גריפין הציגו בדוכן צנוע למדי מספר פריטים מעניינים. אחד מהם זה כבל עם חיבוריות מגנטית. זה נשאר תקוע, טוב, זה מתחבר, כאשר צד שני יש לנו USB Type-C, עוד, המוצר הזה עולה $60, יש לנו גם מתן לרכב עם חיבור, עם כבל מובנה של USB Type-C. יש עוד כל מיני אדפטרים, אבל לא משהו מרגש במיוחד. אני נמצא בביתן של Humanize, חברה מירושלים, אשר מציגה מצלמה, או למעשה יש כאן 8 מצלמות, 2 בכל צד. אתם יכולים להציב את זה על השולחן ולצלם או להרים את זה ביד. בסופו של דבר זה מצלם הכל מכל הכיוונים, ניתן לבחור אפילו בתלת ממד. כאשר את התוצאה ניתן להציג דרך המשקפיים אשר כלולות בחבילה. כמובן אתם זקוקים לטלפון שלכם, ולפי האנשים כאן מסביב זה בהחלט להיט. המחיר הולך להיות קצת פחות מ-$1,000. התחום של מקלדות לטאבלטים של אפל נהיה מאוד פופולרי מאז השקת האייפד פרו. חברת בירידג' הציגה מקלדות משלה. עכשיו למה שתקנו את המקלדות משלה ולא את אלה של חברת אפל? הם מגיעים עם תאורה אחורית לכפתורים, והאמת, מרגישים טוב. זה אולי אומנם לא תחליף למחשב אמיתי, אבל זה בהחלט בדרך לשם. המחירים מתחילים $129 עבור דגם המיני ועד $200 למקלדת עבור דגם הפרו. זוהי חברת רויול, ומה שאתם רואים לפניכם זה לא ערכת VR כמו שרוב המציגים כאן מציגים, זהו בסך הכל מסך קטן שיש בחזית, ויש לכם זוג אוזניות
עכשיו תחשבו על המכשיר הזה בטיסה הבאה שלכם. אתם מטילים את כל הסרטים וצופים בהם לענתכם, עם כל משתמש בטאבלט. את כל הסרטים אנחנו מטילים למעשה על המכשיר הנייד הזה, אשר מהווה גם מחסון וגם נגן. הוא מזין את זה לאוזניות, והשליטה יכולה לעשות דרך הכפתור כאן בצד, דרך סיבוב או מגע. המחיר עומד על $699 בטיסה הבאה שלכם. אני נמצא בדוכן של לינקסיס, אשר שייכת לחברת בלקין, ועיניכם רואות עכשיו את הנתב החדש שלהם. זהו ה-EA9500, מתומחר ב-$400. מה תקבלו תמורת $400? כאן לראות שיש כאן 8 פורטים של 1 ג'יגה-הרץ, אז תוכלו לחסוך נתב. יש כאן גם פורט של USB 3, עוד פורט של USB 2, תוכלו לחבר סטורג' ובעצם לוותר על הנס. כאן 3 רשתות, 2 של 5 ג'יגה-הרץ, עוד אחת של 2.4, זה מביא אתכם לטוטל של 5,300. כאמור, זמין ממחר במחיר של $400. נכון, אתם נוסעים הרבה ותמיד רציתם אבטחה יותר גבוהה למזוודה שלכם? ובכן, חברת דיגיפאס מציגה את האיגיטאץ'. מה זה מאפשר לכם? בואו תראו. לאחר שהתאמתם את המזוודה לטביעת האצבע שלכם, אתם יכולים כמובן לשים את האצבע ולפתוח את המזוודה. אם היד שלכם מזיעה או משום מה זה לא עובד, אפשר לפתוח אותה גם ב-NFC. פתרון הזה מיועד ליצרני מזוודות. אם אתם רוצים לקחת את המזוודה המיוחדת שלכם ולשים לה פתרון כזה, קיים פתרון חיצוני שנראה ככה ועולה $40. אז בוא נגיד שיש לכם מחסן ואתם רוצים לנעול אותו בצורה חכמה, קיים גם מנעול עם NFC. מה שעוד מגניב זה שיש גם פורט USB בצד, אז אפשר לעשות לו firmware upgrade. כמובן שאפשר גם כנראה אולי לפרוץ אותו דרך פה. זה מעניין. המנעול הזה עולה $40. לא, קבלו תיקון, $80. החברה הציגה גם זוג גם כולל Wi-Fi. הקטן יותר עולה $99, הגדול יותר מ-49. מה שמיוחד בהם, מעבר למחיר הזול, זה שניתן להשתמש בהם בתור אינטרקום. אם יש לכם את האפליקציה התואמת בטלפון, ניתן לומר משהו בטלפון ולשגר את זה לרמקול. למה זה טוב? ילדים, תרדו למטה לאכול. הזוג הרמקולים יהיו זמינים החל מהאביב הקרוב. נכון חמוד? זהו הפיג של חברת באוד. זוהי בעצם מצלמה, מצלמת וידאו, שמאפשרת לכם לשים אותה על היד, על הרגל, על האופניים, איפה שאתם רוצים, חסינה למים. בסוף היום תוכלו לחבר אותה למחשב ולשלוף את הוידאו. זמין בשלל צבעים במחיר של $149. האמת, מתנה מגניבה לילד. מסכימים?